הכל קשור לנקודה הזו. תזכרו תמיד את הפסוק, נמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. קודם כל אלוהים, אחרי זה בני אדם. אתה עושה משהו שאתה מבין שאלוהים רוצה ממך, אלוהים אוהב אותך. זה הדבר היחיד שחשוב. אם גם בני אדם יאהבו את זה, נפלא. לא יאהבו את זה, לא קרה שום דבר. אלוהים אוהב אותך. בשמיים, אדם מגיע לבד. בלי מסביב שום לייקים. ושום אנשים שיעטפו אותו וחברים. אדם מגיע לבד. שהוא שלם לחלוטין ממה שהוא עשה בעולם הזה. תעבדו על זה. וחלק מהעבודה על זה, כפי שמענו, זה להכניס שליטה בתוך המכשירים הללו. בסוף הכנס הזה, אני מבקש, מי שעדיין אין לו סינון בסמארטפון, שילך ויציל את החיים שלו, ויעשה סינון לסמארטפון. שיכניס את המכשיר הזה, שהוא היום מנהל את החיים שלנו, לקצת יותר שליטה. קצת פחות החצנה, וכמה שיותר פנימית. שאלות? שאלות?